הבעיה הראשונית שהייתה לנו בתחילת המלחמה זה היה לארגן את כל נושא של התספוקת של הדלק והתחמושת והמזון שיגיע ככל האפשר יותר קרוב לכוחות על מנת לשרת את הכוחות שיוכלו לנוע מה שיותר מהר קדימה. וזאת עשינו על ידי יחידות התחזוקה שלנו שעשו את זה בצורה מופתית, טובה, ושלמרות שהיו תחת הפגזות והגיעו לכל טנק ולכל זחלם על מנת לספק את התספוקת הדרושה בכל הנושאים שהזכרתי, בתחמושת, במזון ובדלק ובציודים שהיו חיוניים מאוד בזמן הקרבות. וזה התבטא בכמויות שאנחנו היינו צריכים לדחוף קדימה על מנת לספק לכוחות הלוחמים את התחמושת הזאת, הן ביתר הדברים של דלק וכולי. מבחינת כוחות ההספקה, במה שונה החלק הראשון של המלחמה, שלב הבלימה, מהחלק השני שבו הבקענו את המערך הסורי כאן? הדבר מתבטא קודם באורך הצירים שבו אנחנו צריכים לתחזק את הכוחות. האם תוכל אולי להעריך את רמת העבודה של אנשיך? לנושא האפסנות וביוחד של קציני הספקה בכל המערך הזה, הוא מתבטא בתחילת המלחמה שזה המאמץ המרבי, תוך כדי המלחמה שזה על ידי ליווי וניווט וארגון של אותם השדרות תספוקת שינו, ולא פעם אותם השדרות נכנסים תחת אש, ולמרות זה האנשים האלה המשיכו תחת האש להגיע והיו צמודים למטרה, כי ידעו שאותם הכוחות, אותו הטנק הבודד, אותו הזחלם מצפה לאותה תחמושת, לאותה דלק, לאותו המזון שחייב להגיע, ולכן הם ביצעו את זה לצד הטוב ביותר.